שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של רטרוויז'ן, והפעם משחק די מפחיד אני מניח, כי לפי התגובות פה זה ממש מפחיד. קוראים לו The Lost Souls. אז בואו נראה מה יש לנו פה. יש פה סאונד, לא, גרפיקה לרמה הכי גבוהה. טוב, בואו נמשיך לשחק. פרק אחד, the beginning. Wake up, wake up. Oh my god. There is no more time. למה? מה? מה זה? איפה אני? יש שם אש, אני רוצה את זה. אוי, דלת נראית שבירה? מה זה אומר? מה? הכלא הכי טוב בעולם, תאמינו לי. It's damn dark, I should find some light. צריך להרים אותו איכשהו. It seems very painful. Wonder what will happen if I stuck on this chair. מעניין מאוד. אני לא יכול להרים פה שום דבר? טוב. אוקיי. Now I can see a little better. די הרבה, כן. יש פה דלת. Locked. מה זה עוזר לי? ממש לא עוזר לי. Fuck me. Fuck me. Fuck me. פה איזה דרך? פה איזה מפתח? המשחק הזה מאוד מצמרר. מפתח. I can't reach it. מזלג. גאוני. לא יכול עם היד, אבל עם המזלג. יאה! אוקיי. אני רץ, אני רץ, אני לא מסתכל, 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 אני... כדאי להסתכל? כדאי להסתכל? במשחק שהוא... זה חבר'ה, זה דפדפן, אני לא משחק את זה דרך ההתקנה. איך אני רץ, אני לא יודע. אני לא חושב שזה גאוני אם אני אעצור, נכון? לא כדאי לעשות את זה פעם שנייה, כי אני יודע שאני אפסיד. המשחק אומר, אני אעשה. טוען? Oh my fucking Christ. לא? לא? I died before completing my ritual exorcism. Ghost just killing me and now I'm part of a freaking house. Someone... מה זה? דילדו? אה, לא. שמעו, לא יודע לאן זה מוביל, אבל זה לא מוצא אתכן בעיניי. אוקיי. וואו! אני אכנס. אני אכנס. יאול, אני אכנס. מה זה? לא. אני אמור לשים את הפיז הזה איפשהו? אני ממש מבולבל, אני לא יודע איפה. די לדפוק בדלת, אני לא יענה. מישהו משתעל שם, ואני נעול פה. איפה? לא שיש לי הרבה ברירות, כן, אני צריך ללכת לפה. אוו.
כן. מה עכשיו? יפה, הנה הפיוז. הנה הפיוז. אמרתי לכם. אני יודע מה אני עושה. עכשיו אני לוקח את זה. זורק את זה. רגע! פיוז. אומייגאד. אוקיי, עכשיו שיש לנו את הפיוז, זה כנראה ידליק לנו איזה אור או משהו, או לפחות יעיף חלק מהאנרגיות האלו. Something is missing. עכשיו זה נהיה מעניין. עכשיו גם פחות מפחיד, אבל הקולות עדיין... לא. לא. אוקיי, אפשר להמשיך שם פשוט. לא, לא, לא. החדר הזה נראה יותר מגעיל ממה שהוא. פה לא יכלתי להיכנס. שלום. How you doing? What's up? קצת בדס, טוב, בוא נחשוב מה אנחנו צריכים לשים פה. מה זה? נאוז. אוקיי. משהו שאני צריך לשים פה לטקס כאילו? אפשר לזוז, אני אשמח. אם אי אפשר אז עוד יותר, אני אשמח. Best our support for the body path and all the energy is going to be stealed from the house. שלום. זה לא היה פתוח, נכון? אני מוריד מים מהאמבטיה, איזה יופי. יש פה אצבע. היי! איפה אתה הופעת? לא, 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 זה לא מה שאני חושב, נכון? לאיזה מהם? טוב, אני מניח שזה לזה. כן, אצבע. הטאנג! לשון! אוקיי. נהיה מאוד זהיר. יש פה תינוק. אני אתן לו את הזה, את הסעצוע. אוקיי. הגעתי עוד פעם מההתחלה לאותו קטע. יאללה, זה יהיה הניסיון האחרון שלי. יאללה, אני אביא לך את הצעצוע, העיקר תשתוק. לא, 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 לא!